מזל טוב מערוץ הילדים. זה היום שלי, אז אל תפריעו לי, מתנות אליי, אם לא הבאתם, תגידו לכולם, היום זה יום מושלם, אני הרבה יותר גדול משהייתי אתמול. מבזק מיוחד, אני מלכה ליום אחד, יש לי עקרונות ואני אוהבת מתנות, אל תיגע לי באוגלי, עושה את מה שבא לי, זה היום שלי, ממה מזל טוב לי. בדיוק היום, לפני כמה שנים, יצאתי מהבטן ישר לעניינים, הולך להיות לי יום הולדת מדהים, ממה ממה, מזל טוב מערוץ הילדים. תשמעו, אם אתם רוצים לחגוג יום הולדת ואתם לא יודעים איפה, אז כאן בערוץ הילדים זה המקום האמיתי לחגוג בו את היום הולדת שלכם. כנסו לאתר האינטרנט ותרשמו להיות ילדי יום הולדת ותזכו בפרס מגניב.